שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי, והיום עיצוב מופשט כזה בלי כלים מיוחדים. ואני מתחילה עם בסיס של לק לבן על כל הציפורניים, הלק הזה של ג'ייד הוא מצוין. והצבע השני שאני לוקחת זה צבע הנחושת, רוז גולד כזה, ואני מוודאת שאני מסירה ממש את כל עודפי הצבע מהמברשת. אני מנגבת אותה טוב טוב על דופן הבקבוק, ואז לוקחת את המברשת ועושה מין פס כזה על הציפורן. הראיתי לכם בעבר מדריך שלם של השיטה הזאת, שיטת משיכת המכחול שלי, ואני פשוט עושה קו עדין כזה שיראה אבסטרקטי ומיוחד כל ציפורן במיקום קצת אחר. אחרי שסיימתי אני עוברת ללק השחור שלי, ואני נעזרת בפלטת טבעת הזאת שהראיתי לכם גם בהרבה סרטונים. אני מטפטפת טיפה אחת מהלק השחור, ובעזרת איזשהו כיסם או מקלון שיש לכם בבית, תתחילו לעשות נקודות קטנות באיזשהו חלק של הציפורן, וכמו שעשיתי עם משיכת המכחול, על כל ציפורן אני אעשה את הנקודות האלה במקום קצת אחר, פשוט גוש כזה, מין מרובה כזה של נקודות. זה ממש לא לוקח הרבה זמן, וזה לא חייב להיות מדויק. כל היופי של העיצוב הזה הוא שהוא נראה כמו יצירת אומנות, ואני ממש אוהבת שהכל שונה ולא מדויק ונראה כאילו ציירו את זה ביד. אחרי שסיימתי למקם את הנקודות על כל ציפורן במקום אחר, אני עוברת לעשות פסים קטנים. אפשר לעשות את זה שוב עם אותו קיסם, אבל אני בחרתי לעבוד עם מברשת כדי שיהיה לי קצת יותר נוח. זאת מברשת פשוטה שקניתי בחנות לאומנות, קוראים לה מברשת פרינסטון, אני אשאיר למטה בתיבת המידע את השם שלה, אבל באמת כל מברשת קיקה שתמצאו או בחנות אומנות או בחנויות בסגנון של וואו וביוטי קר, זה לא משנה, שוב זה לא צריך להיות מדויק, ואפשר גם עם הכיסם לנסות וליצור את הפסים האלה. אגב, מי שלא רוצה אפשר להסתפק גם רק במשיכת מכחול ובנקודות, אני חושבת שזה נראה כבר יפה גם ככה, אבל אני בחרתי לעשות כמה שיותר אלמנטים על העיצוב הזה, שיראה כמה שיותר מסובך, אפילו שבאמת הוא מאוד מאוד פשוט. אני אפילו לא מריצה את הסרטון בהילוך מהיר, זה באמת הזמן שלקח לי ליצור את כל העיצוב, משהו כמו 2 דקות. אחרי שסיימתי, אני מורחת טופקוט ייבוש מהיר על כל האצבעות שלי, וזאת התוצאה הסופית. אני מקווה מאוד שאהבתם, זה אחד העיצובים האהובים עליי שעשיתי בזמן האחרון. אם תרצו לשחזר את העיצוב הזה או כל עיצוב אחר שלי, אני ממש אשמח לראות את היגותי באינסטגרם, השטג לוק יעל והיוזר שלי שזה paint them all, ואני אסתכל ואעשה לכם לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!